הרעיון שנתנה כאן בחדשות סוף השבוע שרי אריסון הצית את הדמיון של רבים ששואלים מיהו האיש שעימו היא מתייעצת. ובכן, סם לוי הוא מעין מורה רוחני, הוא גם זה שהיה לצידה במסיבת העיתונאים שבה השיקה את ספרה על איש המסתורין שלוחש על אוזנה של האישה החזקה בישראל. הכתבה של אורן אהרוני. בית העבר הבא זה מרכז שאנחנו גם מלמדים בו העבר הבא וגם מטפלים בו בעבר הבא. והעבר הבא היא שיטת טיפול שפיתחתי, שאני עובד עליה מאז 92 רצף. כבר כמה שנים ששרי אריסון מקורבת מאוד לאיש הזה, סם לוי, ממציא שיטת העבר הבא. אבל מי האיש? הוא למד מוזיקה ומחשבים. בשנת 91 הרופאים אמרו שייתכן ויהיה משותק בגלל פריצת דיסק שעבר. טיפול ברפואה אלטרנטיבית שינה את חייו. בשורות היובל שיתוק לא נתממשו. זה מצא חן בעיניי. התחלתי ללמוד, למדתי כל דבר שאפשר היה ללמוד בארץ ובחו"ל. והיה חסר לי הפן הרציונלי בדברים, הפן שיכול לתת איזשהו הסבר שיספק את המוח השמאלי שלי. ולא מצאתי במיסטיקה ולא מצאתי בהוליזם, אז מטבע הדברים בניתי את העבר הבא. כאן בבניין הזה בהוד השרון הוא מעביר את הטיפולים והסדנאות שלו. שרי אריסון מסרה היום כי היא לומדת שם את שפת העבר הבא, שיטת מודעות המאפשרת תקשורת כנה, פתוחה וישירה ומספקת כלים למימוש הפוטנציאל האישי. השפה של העבר הבא מאפשרת גישה אל הלא מודע של המטופל בלי לעורר את תהליך ההתנגדות שלו. כיוון שהוא לא צריך לספר על טראומה חבויה או על כאב או על מצוקה, הוא בסך הכל לכאורה חווה סוג של דמיון מודרך, שהוא מספר על צבעים, על חיות, על התנהלות בטבע או כל דבר דומה. לוי הוא המורה הרוחני של שרי אריסון. לפי הפרסומים היא מתייעצת איתו אחת לשבוע ומדברת איתו על חוויות רוחניות. הוא אף ליווה אותה במסיבת העיתונאים לרגל צאת ספרה החדש. בחדשות סוף השבוע היא התראיינה וסיפרה על חוויות רוחניות שחוותה. יש הרבה מאוד אנשים שמקבלים מסרים בעולם הזה. לי זה עובד או בתמונה, או במילים, או דרך השינה. קיבלתי מסר שיהיה משבר כלכלי, שאנשים יתחילו להשתגע, ואנחנו רואים את זה יותר ויותר אנשים משתגעים, שזה מדהים. זה היה תקשור שקיבלתי בערך לפני 2 שיהיו הרבה מחלות, שמטוסים ייפלו, שזה גם קרה. בחזרה לסם לוי, בסרט נראים המטופלים שוכבים על ספה, נרדמים, חושבים על בעלי חיים וצבעים, והוא מנתח את המחשבות. במסגרת הקשר שנוצר באמצעות אותה שפה, המטפל יודע לזהות על מה בעצם הוא מדבר. לוי מקורב מאוד לשרי אריסון, למרות שהיא מתייעצת איתו בנושאים שונים. היא מכחישה כי היה אי פעם מעורב בהחלטות של הבנק הגדול במדינה, ומוסיפה כי אין לו כל נגיעה לבנק. והתגובות, שרי אריסון אומרת שכל החברות בקבוצת אריסון, לרבות בנק הפועלים, עובדות בצורה עצמאית לחלוטין. ההחלטות מתקבלות על ידי צוותי ההנהלה והדירקטוריונים של כל חברה. סם לוי, כך אריסון, אינו מעורב בקבלת ההחלטות בבנק או בקבוצה. כל ניסיון לקשור בין הדברים מגמתי, פוגע וחסר אחריות. אנחנו יוצאים